שמי פרופסור קרין נאון ואני מנהלת המרכז ליזמות, מרכז אספר. מרכז אספר ליזמות נוסד לפני 11 שנה והמטרה שלו זה לחזק, לשפר, לעודד את תחום המחקר ואת הקשר שלנו בעצם באקדמיה עם תחום היזמות. אחת הפעילויות שאנחנו עושים זה סדרת ההרצאות של פגוש את המנכ״ל, שבה אנחנו מפגישים בעצם את ציבור הבוגרים שלנו ביחד עם הקהל הרחב, עם בכירים במשק, עם אנשי מפתח במשק שבנו חברות, יזמויות, וכדי לא להאריך את ההצגות, כי יש לנו פה עוד הצגה, אני הייתי רוצה להציג את דוקטור אורלי שדה, שתציג גם את איתן אבריאל וגם את מירב ארלוזרוב, שהם ייתנו לנו את ההרצאה של היום. ערב טוב לכולם. האם התקשורת צריכה רק לדווח מציאות? האם על התקשורת לייצר מציאות כשהיא רואה זאת לנכון? האם התקשורת צריכה להיות אובייקטיבית או מותר לה להיות עם אג'נדה? ומהי בכלל אובייקטיביות? מהו מידע פרטי ומהו מידע ציבורי? ואיפה בדיוק עובר הקו ברגע שזה מדובר באנשים ציבוריים? אני לא יודעת אם איתן ומירב מתכננים לענות על כל השאלות האלה, אבל אין לי ספק שיש להם דעה בנושא. ואין לי ספק שהם האנשים המתאימים לדבר עליהם. אז יש לי הכבוד להציג היום את איתן אבריאל. איתן הוא ממקימי עיתון דה מרקר, הוא עורך בפועל את אתר האינטרנט של העיתון מאז הקמתו, והוא גם בוגר שלנו, שזה תמיד גאווה. ואני מודה לו על ההסכמה שלו להרצות היום, ואת מירב ארלוזרוב, שהיא פרשנית בכירה ועורכת מדור הדעות. היא לא בוגרת שלנו, אבל תמיד אפשר תמיד אפשר לתקן את זה. אני אשאיר להם את הבמה. טוב, זה ערב טוב, באמת תודה שבאתם, ותודה שהזמנתם אותנו. אנחנו באמת, ממילא תכננו שזה יהיה יותר עניין של שאלות ותשובות, שנדבר בצורה פתוחה, שאלות כמו למשל מה שאורלי הציגה, אבל כל מה שעובר לכם על הראש, לפני זה הייתי רוצה כמה דקות באמת, אבל בכל זאת להסביר לכם או לספר לכם איך הגענו לאן שהגענו ולמה אנחנו, מי שאנחנו, בשונה אולי מכלי תקשורת אחרים. הסתדרת עם זה? זה בסדר? קודם כל, מי קורא דה מרקר? תרימו ידיים. וואלה, כמעט 90%. מי קורא גלובס? גם? מי קורא כלכליסט? בסדר, אל תתביישו, אנחנו מרשים לך לקרוא דברים אחרים. זה אוקיי, אז אנשים, חלק אני רואה שקוראים את כל כלי התקשורת, פייננשל טיימס, אקונומיסט, אני יכול להמשיך עם העניין הזה עד הבוקר, ואנחנו נגלה שכולכם תולעי עיתונים אובססיביים. לפני כמעט 12 שנה, במאי שנת 2000, קבוצה של יזמים, באמת יזמים, שאני אחד מהם, גיא רולניק הוא אחד מהם, בחור בשם עידו פולק הוא בחור נוסף, ראינו את מה שקורה בחול באינטרנט, הסתכלנו על השוק הישראלי וראינו שבשוק הישראלי לא קורה שום דבר. זאת המדינה המערבית היחידית שאין לה סוכנות ידיעות. אתם יודעים, יש בלומברג, דאו ג'ונס, רויטרס, כל מיני כאלה דברים. בישראל לא היה דבר כזה בכלל. והאינטרנט מתחיל לפרוץ, ולחלק גדול מהעסקים בשנת 99 ושנת 2000, במשרדים יש כבר אינטרנט שעובד בצורה מתקבלת על הדעת. לא לכולם עדיין יש אימייל. לא כולם יודעים בדיוק מה לעשות עם זה, לפעמים זה ב-14,000 משהו עם מודם שעושה צילים של פאקס של פעם, אתם אולי חלקכם אולי זוכרים את הדברים האלה, מי שלא, לא, לא נורא, אבל עסק מתחיל להיות די נפוץ, ואז אנחנו מקבלים החלטה לנסות להרים בישראל חדר עיתונות אונליין בזמן אמת, שייתן שירותים או מידע כלכלי פיננסי שכולל חדשות, שכולל פרשנויות, שכולל נתונים פיננסיים, בעצם באופן רציף לחלוטין. ניגשנו עם זה, עם הרעיון הזה לקבוצת הארץ. קבוצת הארץ אמרה, כן, אבל, ככה וככה וככה, ואז התברר שאנחנו צריכים להשיג מימון לפרויקט הזה. הסתובבנו בארצות הברית, היינו בפייננשל טיימס, היינו בניו יורק טיימס, היינו בכל מיני גופים כאלה ואחרים. עד שבסופו של דבר, וזה אחד מהסיפורים הקלאסיים של כל יזם, אחרי שכבר נראה שזה לא הולך העסק הזה, כי למה שגוף אמריקאי ישקיע
סכום משמעותי של כסף באיזשהו מיזם, תוכן בעברית, בשוק של כמה דוברי עברית יש בדיוק בעולם ובמדינת ישראל, אחרי שמורידים נניח את החרדים שלא מתעסקים בנושאים האלה ואת את הערבים שלא כל כך יקראו עברית anyway. אבל אז קרה המקרה, פגשנו אדם מסוים, אני לא יודע אם שמעתם עליו, ג'ים קרמר אומר לכם משהו? אחד שמשתולל בטלוויזיה האמריקאית ויש לו כל מיני, יש לו תוכנית טלוויזיה שבו הוא צועק על אנשים תקנו ותמכרו. את ודאי מכירה את הפסיכופת הזה, אבל הוא גם יהודי והוא גם גאון, והוא והחברה שלו החליטו להשקיע כמה מיליוני דולרים במיזם הזה, וזה יצא לדרך. השקנו את אתר דה מרקר בשנת, במאי שנת 2000. מזכירה לכולם, cbuata.com. סי של הסי של בועת הדוט קום, זאת אומרת, 10 דקות אחרי שהאוויר מתחיל לצאת מבועת הדוט קום, ומאז בגדול זה סיפור הצלחה אחד גדול ורציף. היו שנים מאוד קשות בדרך בצד של ההכנסות, הבועה התפוצצה, ההתלהבות ירדה, השוק הפרסום הישראלי באינטרנט, שהוא לא דבר ענק היום, היה ממש פצפון במחצית הראשונה של העשור הקודם, אבל מבחינה עיתונאית ומבחינת בז ומבחינת שימוש של אנשים, גרף העלייה נמצא ברציפות יותר מ10 שנים, כמעט בלי ירידות. לעומת זאת, עם קפיצות מאוד משמעותיות, סתם לצורת דוגמה, במחצית השנייה של שנת 2008, שזה המשבר הגדול שוודאי מרצים עליו בלי סוף במנהל עסקים וכלכלה, אנחנו ראינו תוך 3 חודשים הכפלה בכל פרמטר שאפשר לחשוב עליו, של מספר משתמשים, של כמות, של מספר השעות שאנשים משתמשים ביום, וזה דבר די קלאסי בעיתונות, זה גרף מסוים, קורה איזשהו אירוע, יש קפיצה, יורדים בחזרה מהקפיצה, אבל לא יורדים חזרה לסף המקורי. רואים את זה בכל מיני מקורות, אצל הסקנדינבים למשל, האירוע הגדול זה הצונאמי בתאילנד, כי זה היה בקיץ, והיו שם המון סקנדינבים שהלכו לאיבוד. זה היה בדצמבר, זה היה בעופת קריסמס. סורי, בקריסמס, בשביל זה יש את מרב, אבל לא זוכר שתמיד תתקן אותי על כל נקודה. ההתנהגות של חדשות, ואופן ספציפי של אתרי אינטרנט, שקורה איזשהו משהו שמעניין את כולם, יש פיק מאוד גבוה, זה חוזר וזה לא חוזר לסף הקודם, זה נמצא מעל הסף, ובעצם ההתקדמות היא ככה, אופ, קפיצה, חוזרים, קפיצה, חוזרים. ב-2005, לא, לפני זה, ב-2001, פתחנו גם מגזין חודשי, יכול להיות שחלק מכם מכירים את המוצר הזה, ובפירוש המוטיבציה הראשונית הייתה, אוקיי, יש לנו פה עיתונאים מוכשרים, יש לנו פה יכולת טובה לכתוב דברים, אנחנו כותבים אותם באינטרנט, אבל מצב ההכנסות בשנת 2001 עוד לא מזהיר, פשוט כי שוק האינטרנט עדיין שוק קטן, שוק הפרינט עדיין היה ועדיין שוק משמעותי, אז אנחנו מקבלים החלטה להשלים את ההוויה היומיומית של ידיעה שמתחלפת כל כמה דקות עם מגזין חודשי, שזה בדיוק ההפך. אני יחד עם גיא רולניק נסענו לפריז ושכנענו בחור בשם דוב אלפון, שהיה אז הכתב של הארץ באירופה, אבל גם הבן אדם שעשה בעבר את עיתון שנקרא כותרת ראשית, ואחר כך את המגזין השבועי של עיתון הארץ, בן אדם עם ניסיון רב במגזינים, לחזור לארץ ולעזור לנו לפתוח את המוצר הזה. גם זה היה סיפור של הצלחה. עד היום זה המגזין החודשי היחידי, הכלכלי היחידי בישראל. תלכו לאמריקה, כולכם מכירים את פורבס ואת פורצ'ון ואת, אני לא יודע מה, יש עשרות עיתונים שאתם נוסעים לחוץ לארץ ואתם רואים. בישראל אין אף מוצר כזה למעט מגזין דה מרקר. גלובס מוציא איזשהו כחלק מהחבילה. ששבועני מהחבילה הכללית. זה היחידי שנמכר כסטנד אלון. אנחנו מוכרים אותו כעסק נפרד, כסטנד אלון לחלוטין, משלמים על זה, משלמים על זה סכום בהחלט לא זניח, זה 40 שקל או משהו כזה אם אתה קונה את זה בחנות, או 300 שקל אם אתה קונה את זה במנוי שנתי. וזה נכון שישראל, לא ניכנס לזה, אבל זה נכון שישראל הוא שוק מיוחד שיש בו מעט מגזינים, בין השאר בגלל שהעיתונים הגדולים נותנים את המגזינים האלה בחינם כחבילות סוף שבוע או פעם ב' שלהם. אבל מגזין כזה אין, גלובס יש לו את ליידי גלוב, בסדר, אבל אין לו מגזין חודשי איכותי דומה.
היום במקרה היו את הנתונים של מה שנקרא TGI, של, של החשיפה של עיתונים ב- בישראל, ומצבו בהחלט, בהחלט טוב. ב-2005 עשינו את המהלך המשמעותי הבא, וזה היה לקחת את מדור הכלכלה של עיתון הארץ, הארץ כלכלה, שהיה עוד מה שנקרא קונטרסט בתוך, בתוך עיתון הארץ, כמו שהיום גלריה, אם אתם מכירים את, את עיתון הארץ, אז היה גם כלכלה, ואחרי התלבטויות די גדולות, לא נותרה ברירה לצוות האסטרטגי שחשב על העניין, לא יכולנו בעצם לוותר על המותג שנקרא דה מרקר. המותג שנקרא דה מרקר בשנת 2005 כל כך תפס וכל כך זוהה עם חדשנות ועם הייטק ועם צעיר ודינמי וזז, כשיש לך דבר כזה, אפילו שזה בעצם לא טבעי לקחת עיתון ולהדביק לו מותג אחר ולעשות אותו עם עיצוב אחר, יש פה כל מיני שעטנזים שלא לא פשוטים לעיכול, עיתון הארץ לא יכול פשוט היה לוותר על, על ההזדמנות הזאת ש, שיצאה, נקראתה על דרכו, ובעצם לקחנו את, את מדור הכלכלה והפכנו אותו לעיתון מלא, full fledged, עם כמות עמודים שדאז התחרתה ישירות בגלובס, וזה העיתון שהרמתם יד, ואתם בעצם קוראים יום יום. אני חייבת לחדד כאן, כי הדמרקר המודפס, שהיה אגב, היה מהלך כפול, א', זה היה מיזוג של האתר עם הצוות של העיתון, שזה מהלך מיזוגי שלקח למעלה משנה וחצי, מי שעשה כאן אי פעם מהלך של מיזוג יודע כמה זה קשה, אז א', זה היה מהלך ניהולי של מיזוג, וב', זה היה מהלך של לקחת מדור שמובלע בתוך עיתון ולהפוך אותו גם לעיתון כלכלי מלא, וגם הפעם הראשונה במדינת ישראל, עיתון כלכלי שפונה לקהל הרחב. כי העיתון הכלכלי המלא היחיד שהיה קיים עד הזה, הגלובס, אבל הוא פונה לנישה מאוד מסוימת של אנשי עסקים. אנחנו בעצם באנו והעלנו אפילו את ההגדרה, הסתכלנו על, זה לקוח אגב מהוול סטריט ג'ורנל, שאצלם הסלוגן זה, האם רופא השיניים בדנבר קורא אותנו? אמרנו אותו דבר, האם רופא השיניים הישראלי קורא אותנו? כי אמרנו, למה רופא השיניים הישראלי היום לא קורא כלכלה? הרי א', הוא בוודאי משכיל, וב', הוא בוודאי איש כנראה מעמד בינוני גבוה, אולי אפילו עמיד, כלומר יש לו כסף, הוא צריך להשקיע, איך יכול להיות שהוא לא קורא כלכלה? והמצב דאז היה שרופא השיניים ממוצע לא קרא כלכלה. ואמרנו, למה בעצם זה קורה? ואמרנו, יש כאן שני מחסומים, האחד שהוא תופס את שניים כפולים, בעצם הוא תופס את הכלכלה גם כמסובכת מדי וגם כמשעממת. ובעצם מטרתנו להנגיש את הכלכלה לציבור הזה, לא דיברנו כמובן לחלקאים ונתקעים, כי די היה ברור שהם לא יקראו כלכלה, אבל מעמד הביניים הגבוה, אמרנו, הוא צריך לקרוא כלכלה, ובשביל אנחנו רוצים לעשות כלכלה גם פשוטה עבורו וגם מעניינת. וזה בעצם היה שינוי הקונספט המאוד דרסטי, לדעתי אגב חסר תקדים בעיתונות העולמית בכלל, שלקחת גם לברוא עיתון מחדש, גם לברוא אותו בתוך עיתון קיים, גם לייבא מותג מתוך האינטרנט, וגם בעצם לשנות כיוון לכלכלה שהיא פופולרית, מובנת, ויחד עם זה מקצועית ורצינית. ואגב, וזה הצליח בענק כמובן. זה הצליח בענק, הגרפים בניגוד לכל שוק העיתונות בעולם המערבי, ובסין ובהודו יש צמיחה בשוק העיתונות, כי אנשים לומדים לקרוא, אז הם מתחילים גם להתעניין בעיתונות. אבל בכל העולם המערבי, שוק העיתונות הקלאסית, המודפסת, נמצא בירידה. בחלק מהמקומות זה ירידה מאוד חריפה, בחלק מהמקומות זה ירידה איטית. זה קורה גם בישראל באופן כללי. דמרקר טס לשמיים בשנים הראשונות שלו. ובעצם אנחנו הבאנו למצב ש... וגם זכינו על זה פרסים של, של כמה איגודים בתחום השיווק והפרסום, שכמעט מקרה ראשון ויוצא דופן בשלושים שנים האחרונות של יצירת מותג חדש בתחום, בתחום העיתונות. אם תחשבו על המותגים שיש, הארץ 80 שנה, ידיעות אחרונות 50-60 שנה, אני יודע מה... הוא לפני קום המדינה ידיעות אחרונות. נכון. מעריב לפני קום המדינה, בסדר, יש את יס והוד שזה מוצרים מעשרות שנים האחרונות, אבל לא נוצר מותג חדש של מדיה בעצם ב... מה? ישראל היום... כחינמון. כחינמון בשנתיים וחצי האחרונות, נכון, אבל עד לאותה נקודה זמן באמת לא היה דבר כזה, וזה גם מותג שנהנה מהרבה מאוד... נכסים תפיסתיים חיוביים, כך לפחות על פי
המחקרים הלא מעטים שאנחנו משתדלים לעשות מדי שנה. ב-2006 אנחנו עושים עוד מהלך אחד מעניין. חיפשתי, התחיל הנושא הזה של בלוגים. אנחנו שומעים בעולם שכל נער ונערה בארצות הברית ובאירופה מרגישה שהיא איננה שלמה אם היא לא כותבת בלוג יומי. וזה טירוף סיפורי הבלוג. ואנחנו אומרים לעצמנו שגם אנחנו צריכים דבר כזה, אולי גם עם ישראל רוצה לכתוב בלוגים כלכליים הבוקר עד הערב, והבעיה היחידה שאין לו את הפלטפורמה לעשות את זה. אז חיפשנו משהו טכנולוגי, ובסופו של דבר, אחרי תקופה לא ארוכה, פתחנו את דמרקר קפה, שזה מיועד היה במקום להפוך לפלטפורמה של אנשים לבוא ולהחליף דעות על אופציות מחוץ לכסף, רק הסוג האמריקאי. בפועל קרה משהו די מוזר, אלה באו, אבל זה כמה עשרות וכמה מאות, אבל בנוסף לזה הצטרפו כמעט 600 אלף איש שעסקו במגוון נושאים הכי גדול שאפשר לחשוב עליהם. אז אני משוכנע שגם דמרקר קפה לא זר לכם לחלוטין, גם אם אתם לא משתמשים, והצמיחה של דמרקר קפה נעצרה לפני כשנתיים באשמת בחור בשם מרק צוקרברג, שהלך ברוב חוצפתו ופתח את פייסבוק. אגב, אנחנו השקנו דמרקר קפה לפני פייסבוק, זאת אומרת, שאם מישהו ראה את הסרט על צוקרברג, הרשת החברתית והצנות האלה שיושב בחדר שלו וכותב את פייסבוק בלילות, אז באותו זמן אנחנו כתבנו את דמרקר קפה והשקנו אותו לפני שהוא השיק את פייסבוק. ההבדלים אמנם ידועים. אבל נכון להיום יש לנו את האתר, שהוא אתר המוביל בישראל, יש לנו את עיתון דמרקר שאתם רואים יום יום מצורף לארץ או באופן עצמאי, יש את דמרקר קפה הרשת החברתית ויש את מגזין דמרקר, מעבר לזה יש פעילות כנסים וכל מיני דברים אחרים, וזה קבוצת דמרקר, ובזה אני פחות או יותר מסכם את ההיסטוריה העתיקה ואת סיפורי היזמות. אני רוצה רגע לחדד כאן דבר אחד, אני מחליפה בעוונותיי את גיא רונניק שצריכה להיות כאן וחבל שהוא לא נמצא כאן, כי אני רוצה להגיד שלי ולאיתן יש את הזכות לעבוד תחת גיא הרבה מאוד שנים אגב, וכל מה שתואר לכם כרגע זה הכל גיא רולניק. כלומר, אם אתם מחפשים את הטיפוס הזה שנקרא יזם, יש אנשים כאלה, קשה לשים את האצבע מה מאפיין אותם, אבל היא הייתה הזכות ולאיתן יש את הזכות גם כן לעבוד תחת איש כזה שזה גיא, כי בעצם גם המעבר לאינטרנט, הקמה דמרקר ב-2000, גם המגזין, גם המיזוג ואחרי זה הפריצה עם עיתון חדש כפי שהסברתי, גם המרקר קפה וגם תכף נגיע לישראל 2021. כל הזמן הללו כולן היו גיא. גיא הוא באמת גם עיתונאי עם חזון, גם מנהל עם חזון ובעיקר יזם בנשמתו, איש שכל הזמן מסתכל קדימה, כל הזמן שואל את עצמו מה צפוי לקרות ואיך אני נערך לקראת הדבר הבא ואיך אני יוצר וממציא את הדבר הבא. ושוב, קשה לי לתאר לכם את הדמות ואת האיש ואיך זה קורה, אבל באמת זו זכות גדולה לעבוד עם אנשים כאלה, הם פוריים והם סוחפים והם קריזמטיים בצורה יוצאת דופן. אז אם מישהו מכם אי פעם יוצא, תצמדו חזק, זה באמת, זה עליות ומורדות, זה קצת סחרחרה, אבל זה כיף אדיר. ואני עומד מאחורי כל מילה שמירב אמרה. עכשיו אנחנו מגיעים לבערך לפני שנה וחצי. ואחרי כל ההיסטוריה הזאת, אנחנו מוצאים את עצמנו עם הצלחה בשוק, ואנשים אומרים לנו, וואלה, אתם מאוד משפיעים. יש לכם עיתון, יש לכם אתר, אתם מאוד משפיעים. מה זה אומר, אנחנו שואלים אותם? אתם מאוד משפיעים על האג'נדה, אתם כותבים משהו, כולם מדברים על זה, אם אתם נתפסים לאיזשהו נושא לפני, כמה זמן זה היה? אני ועדת בחר, 4 שנים. 2004. 2004-5. לא, כן. לא, לא, כן, היה כן. כבר מרקר. 2004-5. לא חשוב, אז 2004-5, לפי המחשב שנמצא מימיני, עלה הנושא של, של ועדת בחר, ואנחנו תמכנו באופן מופגן בכיוון הזה, וזה יצא לפועל, ואנשים באים ואומרים לנו, כל הזמן יש לכם עיתון נורא, נורא משפיע, ואתם שחקנים בזירה הכלכלית-פוליטית הישראלית, אבל אז הם מוסיפים עוד איזשהו משהו. למה אתם לא עושים עם זה משהו רציני? למה אתם לא עושים עם זה משהו חשוב? כן, אתם כותבים על זה, ואתם כותבים על זה, ועל הפרשה ההיא, והחברה ההיא שמסתבכת, ועל ההנפקה הזאת, ועל המיליונר ההוא. אבל למה אתם לא עושים על זה משהו חשוב? אז אנחנו שואלים את האנשים, מה זאת אומרת, מה זה משהו חשוב? יש בעיות רציניות במדינה. יש בעיות עם מיעוטים, יש בעיות עם חרדים, יש בעיות בשוק העבודה, יש בעיות בפריפריה.
יש בעיות פה, יש בעיות שם, יש בעיות בשוק ההון, יש בעיות של מונופולים, ואתם עוסקים בשוטף, ביום יום, בכרוניקה העניינית של, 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 של יום דיומו, ולמה אתם לא מנצלים את זה ועושים עם זה דברים חשובים וטובים, ולצורך העניין אומרים גם את המשפט והופכים את המדינה באיזשהו מקום לקצת יותר טובה או קצת פחות בעייתית. פינלנד היינו מתים, אוקיי. מה? פינלנד אומרים פה, כן. פינלנד, כן. ואז אנחנו באמת... אתם יודעים אגב שכמות הנובלים של פינלנד היא חמישית מזו של מדינת ישראל. רק תזכרו את זה. אבל השוודים מחלקים את הנובל. אבל לא לפינלנד. הם לא אוהבים כל כך אוהבים אחד את השני. אז באמת עם התחושות האלה התחלנו להסתובב, וכעיתונאים אנחנו פוגשים הרבה מאוד אנשים, גם אנשים שאנחנו רוצים לפגוש, גם אנשים שמבקשים... להיפגש איתנו, בדרך כלל עיתונאי, מישהו מבקש פגישה, אז הוא מסכים והדבר יוצא לפועל. ואז אנחנו שואלים את עצמנו, מה בדיוק נעשה עם, עם ההערות האלה שאנחנו מקבלים? והתחלנו לשבת בחדר של גיא, כמו שמירב מספרת, וקיימנו מספר מאוד מאוד גדול של, של פגישות, פעם וחצי, פעמיים בשבוע, על פני חודשים רבים, ופשוט שאלנו את עצמנו, מה העניין? מה אנחנו עושים עם ה... קומנט הזה, עם הדבר הזה שאנחנו שומעים מהקוראים שלנו. האם זה התפקיד שלנו להתחיל להשפיע? ואם אם זה ככה, איך בדיוק נעשה את זה? לאיזה כיוונים? על מה נשפיע? על מי נשפיע? עד שבסופו של דבר הרזנו איזשהו פרמוורק מחשבתי, שקוראים לו ישראל 2021, שמבוסס, הייתי אומר, על מה, שניים, שלושה עקרונות. הראשון, זה שאנחנו רוצים, הראשון זה שאנחנו רוצים בעצמנו ולהנחיל לקוראים שלנו, ואחרי זה אולי גם שכל השלטון ומקבלי ההחלטות יתחילו לחשוב לטווח קצת יותר ארוך ממה שהם חושבים היום. אחת הבעיות שאנחנו זיהינו בתוך המערכת זה שהיא מאוד מאוד קצרת טווח. כל התמריצים של המערכת השלטונית, המערכת הפוליטית, היא בעצם כמעט מהדורת החדשות של שעה 8 בערוץ 2. זה הטווח שחושבים אליו, ובעצם המערכת הזאת, כולל התקשורת עצמה, נותנת תמריץ לעסוק רק בשוטף ובקיים ובמשבר המיידי, ולעומת זאת נותנת תמריץ שלילי, מלוס, להפך מבונוס, מכל מי שעושה איזשהו שוק של תכנון לטווח ארוך. ואי אפשר לעשות דברים ברמה של מדינה, בלי לעשות תכנון לטווח ארוך, אתם ודאי מבינים את העניין הזה, אבל התקשורת כמעט אף פעם לא שואלת את הפקיד או את השר או את ראש הממשלה, מה התוכנית האסטרטגית שלך לשנת 2020, או מה אבני הדרך המשמעותיים שיש לך בשביל להגיע לאיזשהו יעד. בדרך כלל שואלים אותו, למה אמרת לפוליטיקאי ההוא ככה, והאם תהיה שביתה, ומה יקרה למחרת בבוקר. אז זה דבר אחד שאמרנו לעצמנו. שניים, אמרנו לעצמנו שצריך בכל זאת להתמקד. אתה לא יכול לקחת את כל הנושאים שבעולם, והלכנו ושברנו את הראש כמה וכמה חודשים טובים על איזה נושאים ראוי לעסוק בהם במסגרת הפרימוורק המחשבתי הזה, ובסופו של דבר זיהינו שישה מסלולים. חרדים, ערבים, שוק העבודה, תחרותיות וריכוזיות. חינוך. חינוך וממשל. וממשל, שהכוונה היא באופן כללי הסקטור הציבורי. בכל אחד מהדברים האלה ראינו נושא סופר מרכזי במדינת ישראל, ראינו נושא ש, סליחה שאני אומר, לא עובד כרגע, עם בעיות, העסק בחלק מהמקרים די צולע, דרוש שם איזשהו סיפור, ודרך אגב שמנו בצד דברים. אנחנו לא טיפלנו בתשתיות, אנחנו לא מטפלים בכל מה שירוק, יש עוד הרבה מאוד נושאים שראוי היה, לצורך העניין, איכות הסביבה, הרבה מאוד נושאים היה אפשר להוסיף על העניין הזה, ואפשר היה לקפוץ משישה מסלולים כאלה, בעצם גם ל-16 בלי בעיה, אבל היכולת שלנו, בסופו של דבר כעיתון לא כל כך גדול, היא לא אינסופית, והחלטנו לבחור את הרשימה הזאת, עם מתוך תחושה שאולי היא כוללת את הנושאים המרכזיים, גם אם יש כאלה שלא מטופלים, וזה לא במגרש שלנו, דרך אגב, לעסוק בביטחון, לצורך העניין יהודים, ערבים, גיאופוליטיקה, הדברים האלה מבחינתנו היו מחוץ לתחום.
זה העיקרון השני, והעיקרון השלישי בא ובעצם אומר שמה אנחנו ככלי תקשורת יכולים באמת לעשות. אנחנו הרי לא נצא כגייסות עכשיו ונהפוך למפלגה, או לא נעמוד ונפגין לפני משרד ראש הממשלה. לכן מה שאנחנו רוצים לעשות זה איכשהו להשפיע ולשנות את הסדר יום הציבורי, בעצם לשנות את השיח הציבורי. במקום שאנשים ידברו על הנושא שעלה באותו יום במהדורת החדשות של ערוץ 2 בשעה 8, אנחנו היינו מעדיפים שידברו על הבעיות של הסקטור החרדי ובעיות הפרנסה שלהם, שהן מאוד מורכבות. זה לא רק בעיות של אנשים שלא רוצים לעבוד ולצורך העניין להתעלק על הקופה הציבורית. וככה בכל אחד מהמקרים. ובשנה וחצי האחרונות, בזה בעצם אנחנו עוסקים. אני בטוח שאתם מכירים את המילה ריכוזיות ואת המילה תחרותיות, ושמתם לב שדמרקר... שכחת את הכנס. לא, אנחנו נגיע לזה. אתם ודאי שמים לב שיש לנו עמדה בנושא הזה, ושהיינו רוצים שתקראו את זה, אבל הנקודה המרכזית שמבחינתנו זה אקט של לבוא ולשים את הדברים האלה על סדר היום. אנחנו מביאים לכם את העובדות, עד כמה שאנחנו מצליחים להשיג אותם, ורוצים שתלמדו, זה נשמע קצת מתנשא, אבל לפחות תקראו ותספגו את העניין. אנחנו לפעמים עושים את זה בצורה די אגרסיבית כדי שנגרום לקוראים שלנו להבין, להתרגש ולהבין את ה... וקצת לספוג את העניין. ומבחינתנו אחר כך שזה יהיה שיחת סלון. וידברו על זה ויחשבו על זה ואחר כך אני לא יודע. אולי זה יבוא לידי ביטוי באיזשהו סוג של מהלך נוסף. אולי כתוצאה מזה שכולם מדברים על זה יבוא פוליטיקאי ויעשה איזשהו מהלך כזה או אחר. אותו דבר אנחנו טיפלנו בתחום של המיעוט הערבי. עשינו סדרה ארוכה של כתבות שמירב גם בתחום של הערבים וגם בתחום של חרדים. התחלנו לעסוק בחינוך שבדרך כלל זה לא דבר ש... משוייך לעיתון כלכלי. תחרות לא צריך לדבר, ושוק העבודה אנחנו עוסקים בזה באופן שוטף. אנחנו עשינו קיק-אוף לכל הדבר הזה בכנס מאוד גדול של יומיים בבנייני האומה בחודש ינואר, השתקעת בעצם ממש לפני שנה. ממש לפני שנה. והייתה לנו הפתעה נהדרת, כי באו כמעט 3,000 איש בסך הכל במצטבר. רגע, אבל אתה מחמיץ את הפואנטה. הפואנטה הייתה שבפעם הראשונה, החלטנו אגב שאנחנו רוצים לשנות, רוצים להשפיע על השיח, וחלק מהשפעה על השיח זה שאנחנו רוצים שהקוראים שלנו יחדלו להיות בייסטנדרס, יחדלו להיות כאלה שרק קוראים ויהפכו את עצמם למעורבים, כי אנחנו רוצים לשנות את פני המדינה, אנחנו צריכים לגייס את האזרחים. ואז באנו עם ההברקה, שוב, זה גיא כמובן הוביל, עם ההברקה שבעצם נערך בפעם הראשונה כנס, אבל שלא תהיה שם במה שאנשים יעמדו וידברו והקהל יענהן בראשו, אלא שולחנות עגולים. שמדעת שהיום זה נשמע קצת שחוק, אבל לפני שנה, בינואר 2011, זה דבר שלא נעשה מעולם. עשינו כמה שולחנות היו לנו? 175. כן, כמעט 200 שולחנות באותם שישה מסלולים. כל מסלול היה לו כ-40 או 50 שולחנות, והשולחנות הללו דנו כולם בנושא שלהם, מהם הבעיות המרכזיות של הנושא שלהם, ואחר כך חשפו את החומרים מכל השולחנות, וגיבשו את זה למצע. שפורסם באינטרנט למצע של מה הנקודות העיקריות שצריך לטפל בהן בכל אחד מששת הנושאים, כדי שמדינת ישראל תתחיל להתקדם. ה-3,000 איש שבאו היו כמובן בדיעבד, אנחנו יודעים, זה חזה את המחאה החברתית של הקיץ, כי בעצם זה עשה שני דברים. א', זה ליקד את האנשים סביב השולחנות העגולים, שהנה הם חלק מהתהליך והם לא רק צופים מן הצד, ובית זה כמובן העיד על מידת האכפתיות ומידת התחושה של בעייתיות שקיים בציבור הישראלי והרצון של אנשים לבוא ולנסות להשפיע ולשנות, ואתם יודעים, 5 חודשים אחרי זה הבשיל למחאה של קודם יוקר המחיה ואחרי זה מחאת האוהלים. אין ספק שאנחנו היינו פה, לא התכוונו כמובן, לא חשבנו, אבל בדיעבד אין ספק שככה תקענו כאן דגל מאוד משמעותי ואנחנו... היינו מה שנקרא די גאים על מה שקרה אחרי זה בקיץ. ובשורה התחתונה, בעצם מה שאני מנסה להגיד לכם זה את הדבר הבא. ראיתם את הטיימליין של ההיסטוריה שלנו, וכשאנחנו ניגשים לעבודה היום, אנחנו מסתכלים על זה, על העבודה שלנו, על המהות שלנו, על מה שאנחנו כותבים, דרך המשקפת הזאת שניסיתי לתאר עכשיו. קודם כל, אנחנו עושים כרוניקה, אנחנו מספרים מה קורה לפי הכללים העיתונאיים הכי ריגורוזיים והמקובלים מזה למעלה מ-200 שנה.
אבל אנחנו לא רק זבוב על הקיר. אנחנו רוצים גם לחנך, ללמד, לחשוף, לספר, לגרום לזה שהקוראים שלנו יכירו את מה שאנחנו חושבים שהם הבעיות המרכזיות של מדינת ישראל, ידברו על הנושאים האלה, ואולי אחר כך הם יבואו ויקחו את זה, אם הם רוצים לצאת לרוטשילד ולעשות הפגנה, so be it, אם הם רוצים להצביע בקלפי כמו שהם חושבים, אחרי שהם קראו והתרשמו על הדברים, גם כן בסדר. מבחינתנו, הנושא של להביא נושאים חשובים שאנחנו בוחרים במודע, ולשים אותם על סדר יום הציבורי, ולגרום לזה שהם יחפכו לחלק מהשיח. במילה טייקון, לא יכול להגיד שהמצאנו, כי היא קיימת בוויקיפדיה והיא בשימוש מזדמן פה ושם בכמה מקומות, אבל הכנסנו לשפה. את המילה תספורת אני באופן אישי לקחתי מארצות הברית, היא לא הייתה מוכרת, קוראים לזה הרקט, אבל משתמשים בזה כמה סוחרי אג"חים בוול סטריט ולא הרבה יותר. היום אני חושב שכל סטודנט פה בבניין הזה בטח יודע מה זה תספורת. זה רק שתי דוגמאות קטנות, אבל יש גם הרבה מאוד נושאים אחרים. מה? חתולים שמנים, גם כן, בסדר. אז באופן טבעי יש בזה קצת זה, אז זה קצת תופס יותר מנושאים אחרים בשפה. אבל זאת הדרך שאנחנו מסתכלים על העניין, וכשמשהו קורה, אנחנו מסתכלים על זה דרך המשקפת הזאת, והפעילות השוטפת שלנו היא דרך הפריימורק הזה. בשבוע שעבר, ביום שלישי שעבר, אנחנו קיימנו בנצרת כנס שהיו שם, מה, 1,000 איש? אני לא יודע כמה... קרוב לאלף איש, כמעט כולם בני המקום. לדעתי כנס ראשון, ערבי עסקי נטו. באו אנשי עסקים מהסקטור העסקי של ערביי ישראל, ומהבוקר עד סוף היום דיברו בנושאים שמעניינים אותם, ספציפית, גם הנושא של פערים, גם הנושא שהם תופסים בתור איזשהו סוג של קיפוח, אבל ירדנו לרזולוציות הכי ענייניות של מאיפה להביא אשראי, חינוך, עבודה, איך מקימים הייטק במגזר הערבי, והם היו מאושרים. וגם אנחנו היינו מאושרים, אנחנו חושבים שזה משהו סופר חשוב. זהו, מה עוד? זה floor is yours, שאלות. floor is yours. בבקשה, כן. שאלה שניכם בעצם הארץ, זה יותר פשוט לי לשאול את השאלה הזאת, כי היא ידועה, אתה דיברת על פתיחת שיח, ובעצם זה יותר מפתיחת שיח. דה-מרקר יש לו קו כלכלי, זה גיא רולניק, קו מאוד ברור לגבי תפיסת העולם הפוליטית-כלכלית, שנים. מה תפיסת העולם הפוליטית של דה-מרקר או גיא? אז לא, רגע, אני לא רוצה להגיד... לא, אני שואל. לפני שנה משרד האוצר הגר רעיון בעניין של קרנות פנסיה ושל חיסכון פנסיוני, שלא להגיד לאזרחים מה הצורה של התיק שלהם. זה בעיה, הם עושים שטויות, הם זה... מירב חשבה שזה רעיון מעולה. אני חשבתי שזה רעיון קצת מתנשא. אז בשער של העיתון הוא היה חצוי לשניים, ובחצי היה טור שלי שאומר האוצר מתנשא ופטרנליסטי, ואני לא חושב שזה צריך להיות. ובחצי השני מירב כתבה בדיוק את ההפך. אותו דבר בשורה ארוכה מאוד של נושאים. ואת אמרת איזשהו משהו, ואני יודע שהוא נקלט בקרב חלק מהציבור בצורה מסוימת, אומרים היום על דה מרקר שהוא עיתון חברתי. Whatever that means. ואומרים ככה ואומרים ככה. אני אציר משהו מוזר, זה לא נכון. אני לא יכול להתווכח עם התוצאה כפי שהיא נתפסת בעיני הציבור, it's not for me to tell. אבל אנחנו לא יוצאים מתוך פילוסופיה או עמדה פוליטית
כלכלית, חברתית מסוימת, בין אם היא מגובשת ובין אם היא לא מגובשת. תאמיני לי או לא, רוב האנשים אצלנו, את לא יודעת מה העמדות שלהם, לא בפוליטיקה כללית ולא בפוליטיקה כלכלית, לא בטוח שלכולם יש עמדות מאוד מגובשות, ובכל מקרה, באופן פורמלי, אין דבר כזה. טוב, אני רוצה את התשובה אחרת משל איתן. לא, אבל לא הפוכה. לא הפוכה. א', השאלה שאת שואלת היא שאלה מאוד נוקבת, והיא שנויה במחלוקת גם בתוך העיתון פנימה וגם כלפי חוץ. את שואלת בעצם עד כמה העיתונאים צריכים לרדת מהגדר ולהילחם, ועד כמה צריכים להיות אובייקטיביים. אז אין איזו תשובה מוחלטת. קודם כל, דבר אחד ברור. אנחנו, דבר ראשון, יש לנו כללי אתיקה, אנחנו מחויבים, לפני כל דבר אחר, אנחנו מחויבים לאמת, אנחנו מחויבים לבדיקת העובדות, להציג את העובדות, לקבל עליהם תגובות, וברמת הדיווח העיתונאי, אנחנו מחויבים לדיוק מרבי. אנחנו כמובן אף לא מדויקים לחלוטין, אל תטעו. אני, כשאני מקבלת עובדות, שמישהו מדליף לי משהו בלעדי, כשאני אומר משהו פומבי, זה הרי לא מעניין. מישהו מדליף לי משהו שהוא בלעדי, אז בטבע הדברים יש לו סיבה למה הוא מדליף לי. ואני לא תמיד אדע אם משהו מדליף לי הוא לגמרי מדויק, או שמה הוא מוטה מסיבות כאלה ואחרות. ונניח שאני אגש, אני אבקש תגובה, והצד השני יגיד לי, עזבי, זה שטויות במיץ עגבניות. עכשיו, מה אני עושה? אז אני יכולה להחליט שאני לא יודעת ואני זרוק את הידיעה לפח. אני יכולה להחליט שאני בעצם לא יכולה לקבוע, ולכן אני אפרסם את הידיעה עם התגובה המכחישה וישפוט הקורא. אני יכולה גם לבדוק עוד ואולי למצוא איזשהו ראיה מחזקת מגורם שלישי. אז בסוף אנחנו לא באמת מדויקים, ואין ספק שאנחנו תמיד משרתים אינטרסים, כי המערכת יחסי כוחות של עיתונות זה תמיד חלק ממערך כוחות אינטרסנטי כלשהו, אבל אנחנו מחויבים לעשות כמיטב יכולתנו לבירור העובדות, וזה נשמר ותמיד יישאר, וזה בעיניי הבסיס לעיתונות טובה. עכשיו נשאלת השאלה, מה הנדבך שמעל לזה, הנדבך הפרשני, עד כמה הנדבך הפרשני צריך להיות בוטה, ועד כמה הוא צריך להוביל את הקו של העיתון. אז אני יכולה לשאול אתכם שאלה לגבי פוליטיקה, כולכם בוודאי שמעתם את הביטוי שהעיתונאים הם כלבי השמירה של הדמוקרטיה, נכון? כמו שמדובר בכתיבה המדינית, ברור לכולם שעיתונאים בעולם הדמוקרטיה החופשי לעולם לא אמורים להיות אובייקטיביים, הם לעולם אמורים להתייצב מצידה של הדמוקרטיה כי זהו תפקידם. אז עכשיו נשאלת השאלה, כשאנחנו עוברים לתחום הכלכלי-חברתי, האם גם שם אין לנו עקרונות יסוד שאנחנו חייבים להגן עליהן בחירוף נפש? עכשיו, לטעמנו, יש עקרונות יסוד כאלה, שאנחנו צריכים להילחם עליהן, ויחד עם זה, נכון שזה גם שאלה של מינון, כי ברגע שאתה הופך לעיתון שתוקף רק לצד אחד, אתה כן באיזשהו שלב עלול להתאפס כסותם פיות, וזה גם בפועל יכול להפך לכזה, גם אין לך כוונה, למשל שכל מי שחושב אחרת לא ידבר איתך יותר. הוא לא יתראיין אצלך, או אפילו לא יתחתת לך תגובה, יגיד אתה משוחד מראש, למה בכלל להגיב לך. יש בזה אלמנט של סכנה, אני מודה ללא ספק. אנחנו לכן מתלבטים בסוגיה הזו יום יום, שעה שעה, וזה בפירוש שאלה של מידתיות, ויחד עם זה אנחנו משוכנעים שכמו שתפקידו של העיתונאי זה להגן על דמוקרטיה בתחום הפוליטי, תפקידו של העיתונאי הכלכלי זה כן להגן על עקרונות יסוד כלכליים חברתיים, ושהוא צריך שם לרדת מהגדר, הוא אסור להיות מהו. שוב, תחת המגבלה, אני מזכירה שוב, שאנחנו מחויבים קודם כל לאמת ולבירור העובדות. מי חושב שתוך העניין דמרקר, אתר, העיתון, מה שאתם רוצים, הוא תומך בקפיטליזם ותחרות חופשית וכן הלאה? תחרות? אנחנו לא תומכים בתחרות? אוקיי, אז יש פה כמה ידיים. מי חושב שזה עיתון סוציאליסטי על גבול הקומוניסטי? אף אחד. מי חושב שזה עיתון, אני לא יודע מה להגיד, ליברלי בדיוק באמצע בין שני הכתבים האלה? גם לא מרימים, אז זה לא כך הולך לי השאלון הזה בשני מפתים. אבל האמת היא שבאמת, לשאלתך, תפיסה רשמית, בין אם כתובה או בין אם באווירה או בין אם במצטברות של אנשים בעלי דעה מסוימת של עמדה פוליטית כלכלית, אין לנו באופן רשמי וגם לא באופן פרקטי. אנחנו באמת רואים מצב, חושבים בחלק מהמקרים שלציבור קוראים שלנו חסר מידע וחסר חשיפה וחסר אור
על איך הדברים מתנהלים באמת באותו דבר, וזה יכול להיות באיך הדברים מתנהלים באיזשהו עירייה מסוימת בעיר בדרום, וזה יכול להיות איך הדברים מתנהלים במחשכים מבחינתנו בשוק ההון, בחדרי ועדות השקעה של חברות ביטוח. ואנחנו רואים את הערך המוסף שלנו כלהביא את הדברים האלה, לחשוף אותם, ואנחנו מקווים שאנשים יקראו את זה ויתלבטו עם הנושאים האלה. אני רוצה להוסיף עוד משהו. יש משהו במקצוע שאנחנו עוסקים בו, עיתונות, שהוא מאוד חריג, במובן הזה שאנחנו חלק במגזר הפרטי, הבעלים שלנו כמובן בעלי מניות פרטיים שרוצים להסיר רווחים, ויחד עם זה אנחנו כן קצת כמו המגזר הציבורי, במובן הזה שאנחנו פועלים מתוך שליחות ציבורית אמיתית. כלומר, אנחנו נמצאים במקצוע הזה, לא בגלל שאנחנו מרוויחים בו המון כסף, לא מרוויחים הרבה כסף בעיתונות, אל תדאגו. אנחנו נמצאים במקצוע הזה, אנחנו מאמינים שאנחנו עושים מקצוע שיש לו ערך, שבאמת תורם לרווחת הציבור ולקידום האינטרסים של הציבור. עכשיו, ברגע שאתה נמצא בפוזיציה הזו, אתה כבר מתנהג כמו עסק, אבל אתה לא לגמרי עסק. אתה עסק שהערכיות בו היא מאוד חשובה. וואנס יש לך ערכים ויש לך שליחות, אתה גם, מטבע הדברים, פועל בשם האינטרסים האלה, בשם הערכים האלה, ואתה כותב אחרת, אתה מתבטא אחרת, וכאמור, אתה גם, כשצריך, אתה יורד ונלחם. למכור הרבה עיתונים. בהזמנה, אתם קוראים לזה עקרת המנכ״ל או משהו כזה, אז קודם כל אני לא מנכ״ל ולא סמנכ״ל, ומירב איננה סמנכ״לית CTO או סמנכ״לית, אני לא יודע מה, מחירות. וגם אין לנו אופציות, אנחנו לא מקבלים נתח מרווחי קבוצת הארץ. אז אתם צריכים להבין, לצורך הדבר הכי קרוב שאני יכול להסביר דווקא לכם, איך בנוי עיתון מסורתי כמו עיתון דה מרקר, ולצורך העניין גם עיתון הארץ, זה שיש את ההנהלה, שזה הבניין הזה, ויש את הסגל האקדמאי. והם לא ממש בקשר אחד עם השני, וכשהקשר קיים זה לא תמיד קשר מי יודע מה חיובי, יש להם כל מיני ניגודי אינטרסים בטיפול השוטף של העסק, את לא חייבת לצחוק. אבל לצורך העניין זה אותו דבר, אנחנו במערכת, והמערכת היא האקדמיה לצורך העניין הזה, והמבחן שלנו הוא אחד, להביא כמה שיותר קוראים, ושתיים, במידת האפשר עם הכלים האלה, תחת האילוצים והמגבלות שיש לנו, לעשות קצת טוב למען הקוראים שלנו. אז אם הקוראים שלנו, לפחות ברמה הפוטנציאלית, זה כל התושבים של מדינת ישראל, אז הצלחה יכולה להיות, למשל, לחשוף איזה עוולה יוצאת דופן. אם נגלה שיש איזושהי חברה שמרמה את הלקוחות שלה באופן קונסיסטנטי, זו הצלחה. זה משפר מיד את החיים של לפחות כל הלקוחות של אותה חברה. אם בנוסף אנשים יחשבו על המציאות ואחר כך יבואו ויגרמו, אם הם ייצאו להפגין, אז זה בסדר גמור. הם יגרמו לכל מיני שינויים אחרים במדינה. אנחנו גם נראה את זה כהצלחה. הצלחה נקודתית קלאסית בעיתונות זה באמת הישג עיתונאי מהסוג של חשיפת איזושהי עוולה או חשיפת בעיות מסוימות. אגב, זה מה שקוראים סקופ. סקופ זה לא ידיעה בלעדית שוטפת מן המניין. סקופ בדרך כלל בא עם איזשהו סוג של קונוטציה של משהו לא בסדר התנהל במחשכים, ועכשיו הוא נחשף, וזה בוודאי הצלחה עיתונאית. מה שעשינו עם 2021 זה הצלחה, אני לא יודע אם זה הפסגה, אפשר לשאוף לפסגאות יותר גבוהות, אבל אנחנו ראינו בתור הצלחה יוצאת דופן, ודאי פסגה של מה שעשינו בשנים האחרונות, שאלפים של מוחים ברוטשילד ובכל מה שקרה בקיץ, הכירו מונחים כלכליים וניהלו דיון כלכלי שכמעט היה הזוי במידה מסוימת. ההפגנה הגדולה האחרונה שהייתה דווקא לא ברוטשילד אלא בכיכר מלכי ישראל, השלט הענק שמה אמר מגדילים את התקציב. בזה אגב אנחנו מאוד לא תומכים. ואנחנו לא תומכים בעניין הזה, אבל אני לא יודע אם יש עוד מדינה בעולם שהייתה הפגנה של לא יודע מה, 100,000 איש על התקציב. מפגינים על כל מיני דברים, ואפילו מפגינים על 99-1, כל מיני סערורים בוול סטריט וכן הלאה, אבל הפגנה שהדיון זה איך צריך להיות התקציב, והאם צריך להגדיל אותו ב-10%, והאם צריך לעשות שיפט של
10% מפה ולפה, אני לא יודע, נראה לי שרק יהודים יכולים לעשות כזה דבר. אבל זאת בפירוש הצלחה שלנו, שהבאנו את הנושאים האלה לסדר יום ולתודעה הציבורית של אנשים צעירים, שהחליטו לצאת ולהפגין בשביל להרגיל תקציב. כן, הבחור שם מאחור ביקש, כן. א', זו התחלה, אתה יודע, לא אמרנו שסיימנו את העבודה שלנו, פשוט כברת דרך ארוכה מאוד. אני אכן חושבת שכל הנושא של החינוך הפיננסי בישראל לוקה מאוד בחסר. אנחנו לכן, שנים ארוכות אגב, אני ואיתן כתבים פיננסיים במקורנו, אנחנו כותבים הנושאים פיננסיים למעלה מ-20 שנה. ו-20 שנה אנחנו מבלים בניסיון להסביר לציבור מה זה מניה ומה זה השקעה לטווח ארוך ומה זה אגרת חוב. אני לא אגיד לך שזכינו להצלחה מסחררת בכל התחומים, אבל אתה יודע, גם מסע של 30,000 מילים מתחיל בצעד אחד, ועשינו כבר את הצעד הזה. אז המצב לא מושלם, אני מסכימה איתך. אנחנו ממשיכים לכתוב אנשים בעיתון איפה הם טועים ואיפה הם שוגים. אני אישית אגב כתבתי הרבה מאוד מאמרים במהלך המחאה, על איפה המחאה שוגה, על איפה הדרישות שלהם היו בעיניי שגויות. אני חשבתי שהתהליך היה סופר חשוב, אבל חשבתי שמצע הדרישות שהם העלו היה בחלקו הלא קטן, לא נכון. וכתבתי את זה והסברתי גם למה. אז האם הצלחתי או לא, אני לא יודעת, אבל בסוף זה חלק, זה התחלה. עצם זה שהשיח מתנהל, זה כבר התחלה טובה, כי עד לפני כמה שנים בכלל היינו באדישות מוחלטת. יכול להיות, אז בשביל זה אנחנו פה... אולי הציבור אומר, בוא נגדיל את התקציב, שהציבור בכלל לא מבין מה זה אומר. אז לכן אנחנו פה בשביל להמשיך ולכתוב ולהסביר. אנחנו בהחלט במחאה היינו בפוזיציה מאוד משונה. מצד אחד נתפסנו כאבות המחאה, מצד שני התנגדנו לחלק גדול מתחני המחאה. איך זה מסתדר? עובדה. כי אמרנו, התהליך הוא חשוב, התכנים, חלקם הגדול, נובעים מחוסר הבנה ומבורות, ותפקידנו להסביר. וזה מה שעשינו. ואגב, הקו של העיתון נשאר קו מאוד ברור, קו שדוגל בתחרות חופשית. אנחנו בהחלט לא חושבים שהלאמה זה הפתרון לתחלויה של מדינת ישראל. ממש לא, כנה לא פריצת תקציב. אגב, על הוויכוח האם אפשר להגדיל את התקציב בתמורה להגדלת מיסים, כלומר בלי ליצור גירעון, זה ויכוח שהוא הרבה יותר רציני. בסוף הדרך המחאה הגיעה לוויכוח הזה, כשהם הבינו שהטיעונים על תגדילו את התקציב וזהו, ותיצרו גירעון, וגירעון זה לא מעניין, והיו לא מעט, קבוצת דרור ישראל הגלו את זה כל מעט הטענה הזו, גירעון זה לא מעניין, אז באיזה שלב הם הבינו שהם טועים, ואז הם עברו לטענה היותר מורכבת של בואו נגדיל את התקציב בתמורה להגדלת מיסים, ראה סקנדינביה, ושם אגב אפשר לנהל ויכוח כלכלי, תרבותי, חברתי, מאוד נוקב, זה בהחלט מודל שאפשר להתווכח עליו. כן. למשל דיברתם על ועדת בחר, בסדר? אני שמעתי את מירב בתוכנית של קרן נוימך שמדברת על דמי הניהול. למה אני לוקח את דמי הניהול? כי גלובס, שהוא המתחרה שלכם, לקח למשל נושא ואמר, אני עכשיו עוקב אחריו לאורך זמן, ואז הוא בודק מה קורה לאורך זמן עם נושא כזה שהוא לקח, שם אותו בתוך הפוקוס שלו. עכשיו, אני קורא את הכתבות שלכם, הרבה פעמים אתם, הלוואי שהציבור היה מדבר ומבין את המושגים שאתם כותבים שם. כי אחרי המחאה החברתית להגדיל את התקציב זה קל, רק שברור שבסוף מישהו ישלם את זה. זה נובע בסוף מאותה ידע. אם למשל אתם חושבים שחינוך פיננסי או דמי הניהול, ועל זה דיברת למשל באותה כתבה, שדמי הניהול כמו שהם היום, אם לוקחים אותם למסלולים ללא סיכון, אין בכלל ניהול, אז הוא צריך להיות הרבה יותר נמוך ממסלולים שמושקע בהם ידע, כוח אדם, תשומות, כל מה שצריך.
למה לא לוקחים נושאים כאלה? מלווים אותם לאורך זמן, ורואים, הרי בסוף, ברגולטור, גילוי דעות עובד במשרד האוצר. האנשים במשרד האוצר מתחלפים לאורך זמן, מגיע בן אדם, שם X לתקופה של 4 שנים נושא, רץ איתו. מגיע מישהו אחריו, לא עושה את זה. זה קורה בהרבה ארגונים גדולים. אם יש מישהו ששם תמיד איזשהו פרוז'קטור, ויש לכם כוח אדיר בדברים האלה, אתם שמים משהו מתחת לפנס ורואים איך הוא טופל עד הסוף, אתם יכולים לעשות פה עבודה נהדרת. והשאלה שלי למה זה לא, כאילו, אני רואה את זה במקומות אחרים, אולי בקטן, כאילו, האם זה בכלל בפוקוס, עושים את זה, זה משהו שקיים בעיתונות, או שזה בסוף, הרי אנחנו נגררים, כמו במחאה, 90% מהנושאים במחאה הם נושאים שידועים כבר מקום המדינה. אני ראיתי כתבות שאתם כתבתם על המודל הסקנדינבי בהשוואה. זה שעובדים בארץ הם לא סקנדינבים. זה שההסתדרות היא לא ההסתדרות הסקנדינבית. הלוואי שהיה לנו דברים כאלה. ואז הציבור מדבר במושגים שאין לו מושג על מה הוא מדבר, ובסוף אנחנו הורים לעצמנו ברגל. השאלה היא לאורך זמן זה משהו שאפשר לעשות אותו, שבסוף לא יימחר להקדור. א', אני חושבת שעושים לא מעט, אגב, אנחנו מאוד, לא דיברנו כאן מספיק על המתחרים, הענף הזה ששמו עיתונות כלכלית אחרי פריצת דה מרקר, הפך לענף מאוד מצליח, הצטרף מתחרה שלישי, נדמה לי שאנחנו שיאני עולם מבחינת גודל שוק ומספר עיתונים כלכליים שמתחרים, כולם מתחרים טובים ורואים, כולם עושים עבודה טובה, אנחנו בהחלט מברכים על תחרות, גם בתחום שלנו, מי כמונו יודע שיש לך תחרות, אתה נאלץ לעמוד על קצות האצבעות וכל הזמן להשתפר, וזה בסדר וטוב שכך, גם אנחנו יכולים להירדם בשמירה אם אין לנו קל מדי. ואכן, אתה יודע, יש נושאים שאנחנו לא טיפלנו בהם מספיק טוב או לא מספיק בעקביות. אני אגב אישית חושבת שנושא דמי הניהול הוא נושא מאוד חשוב, בעיניי הוא לא לב העניין. בעיניי לב העניין הוא דווקא טיב ניהול ההשקעות. ושם מאוד קשה לעקוב, וזה משהו שמאוד קשה לפרוץ אותו, ולכן פה בעיניי, שם אני שמה את הדגש, אגב בעיניי הדרך להתקדם זה גם דרך הגברת התחרות, כלומר שהוא יותר מנהלי השקעות, גם דרך הייעוץ בפנסיה שלצערי לא קרה, ואני חושבת שזה ממש אחת ההחמצות הגדולות של ועדת בחר, אגב, ושלא בשמתה של הוועדה, כי הוועדה יצרה את התשתית לקיומו של ייעוץ פנסיוני, הייעוץ הזה לא קם, לצערנו, וצריך לבדוק מה עושים כדי שבכל זאת יהיה ייעוץ, יש כל מיני רעיונות. ודבר שלישי שאני הצעתי, אגב, התחלתי לקדם עכשיו, אני כן רואה, כן שמתי את זה לעצמי על האג'נדה, לגרום לרגולטור להכריח את הגופים מוסדיים לצאת עם מסלולים בסיסיים שהם עוקבי מדדים. ושמה להסתפק בדמי ניהול נמוכים, וזאת לדעתי, קודם כל צריך להיות פתרון לפנסיית חובה, שהם הכי דפוקים, כי הם גם בקושי מרוויחים כסף, הכריחו אותם לחסוך, ומכיוון שהם בקושי חוסכים, גם משלמים את הדמי ניהול הכי גבוהים. תראו איזה מהלך רגרסיבי עשינו כאן. שלחנו אנשים שלא גומרים את החודש, עוד יותר לא לגמור את החודש, וזה כשהמנהלי ההשקעות שלהם גובים הם את העמלה המרבית. זה פשוט לא הוגן. אז צריך לזה למצוא פתרון. אחת ההצעות שאני מנסה עכשיו לקדם, ואני מקווה שהיא תתפוס, זה בדיוק זה, מין חבילות בסיס, קראתי זה חבילת בסיס בפנסיה. חבילה בין ניהול מופרטים, שכל מה שעושה זה רק תעודות סל. עכשיו, בסוף, אתה יודע, אני מסכימה, גם אנחנו אגב מעלים נושאים אחרי זה, זונחים אותם, אנחנו אחרי זה נזכרים, הם מטפלים שוב, אנחנו לא תמיד עקביים, אבל נדמה לי שלאורך זמן, הכיוון שלנו והרוח שלנו היא מאוד עקבית, אנחנו בעד שיכלו לשווקים, אנחנו תמכנו בוועדת בחר, ואני עד היום משוכנעת ב-100% שזה היה מהלך מדהים, כולם מסתכלים על זה שדמי הניהול יקרו, שוכחים את באמת את התרומה האדירה למשק הישראלי מזה שנפתח כאן שוק אשראי חוץ בנקאי. הצמיחה של המשק מ-2005 ועד היום, חלק לא קטן ממנה, צריך להיות מיוחס גם לוועדת בחר. ונכון, יש עם זה בעיות, ונכון, הגענו להגזמות, ללא ספק. אף פעם אין מודל מושלם, אבל בסוף אתה מסתכל על היתרונות והחסרונות, מה שוועדת בחר עשתה היה מהלך מדהים, ועכשיו צריך להשלים אותו עם רפורמה נוספת שתקל את כל הטעויות או כל התחלואים שהצטברו עם הזמן. אני רוצה לשים את האצבע על העניין העקרוני במה שאתה מעלה, וגם הבחור שם מאחורה. לבוא ולהגיד, עד עכשיו אנשים לא ידעו כלום, נקבע להם מלמעלה הדברים, אתם באתם ולימדתם אותם מונחים חלקיים, ועכשיו הם מבורדקים לגמרי, וזה יותר גרוע ממה שהיה קודם, אני לא חושב שמישהו בעיניים, יכול להשאיר עיניים ולהגיד את הדבר הזה בלב שלם. נכון שהתחלנו במקום מאוד מאוד נמוך, אבל כל יום שעובר וכל יום שאחד מהעיתונים או שלושתם יוצאים באיזה קמפיין לאיזה נושא כזה או אחר, אנשים לומדים עוד משהו.
ועוד משהו ועוד משהו, והם לא היו פרופסורים לכלכלה, אבל הם יהיו קצת פחות הפריירים המוחלטים ש-99% מאוכלוסיית ישראל הייתה עד היום בידיים של, לא משנה אם זה הידיים אנשים מהסקטור הציבורי או אנשים מהסקטור הפרטי, ואתה רואה את התוצאות האלה. בסופו של דבר המחאה, אם מישהו מכם היה ברוטשילד ומה שהיה פה בירושלים, זה היה באמת אנשים משכילים באופן כללי. אורח שהחלטנו להדפיס את הפרשנות שלו, היא כלי בשבילנו להציף את הנושא כמה שיותר מעניין וכמה שיותר גבוה לסדר יום הציבורי. עצם הפרשנות זה לא שהקומיסר בא ואומר, דמרקר החליט שדמי הניהול בסדר, או שצריך להוריד את דמי הניהול בחצי פרומיל במסלולים האלה והאלה. זה יכול להיות בנקודה מסוימת, התפיסת עולם של פרשן מסוים. פרשן אחר יכול להחליט בדיוק ההפך. אני אגיד שיש פלורליזם של דעות בתוך זה, אני שמע כמו ביבי שמדבר על הליכוד, אז אני לא אשתמש בקלישאה הזאת. אבל זה כלי אחד שהוא כלי אפילו משלים. קודם יש את הידיעה הכמה שיותר אובייקטיבית על הסיטואציה. אחר כך יש מה שאנחנו קוראים, אולי זה יכול להיות כפולה או איזושהי כתבת עומק שמנסה לחשוף את כל הצדדים של העניין עם כמה שיותר אינפוגרפיקה כדי להפוך את זה ליותר נגיש לכמה שיותר אנשים. בצד של הדבר הזה יש דעה של פלוני, אולי במקרה מסוים דעה של אלמוני שיכולה להיות גם 180 מעלות. ואחר כך אנשים מתבשלים עם העניין הזה עוד קצת, פוגשים עוד אנשים, לומדים, נוצר העיתוי הנכון, יש שביטה מסוימת של מקצוע מסוים, אז באותה שבוע אנחנו נחליט וניכנס לעומק המקצוע הזה ולהבין כמה אנשים האלה מקבלים, מה השיקולים לפה, מה השיקולים לשם וכן הלאה. לא להתאפס לתפיסתי לעניין של העמדה שעלתה מפרשנות מסוימת של פלוני בתוך חזות הכל. זה כלי אחד בתוך פילוסופיה ומטרה לחשוף את העניין הזה ולהעלות את זה למעלה ו... אני ממש לא רוצה להשתמש במילה חינוך כי היא יומרנית ומתנסית, אבל פשוט לגרום לאנשים להתעניין, שזה יהיה מעניין, לקרוא ולדעת ולדבר על הדברים האלה ולדעת שזה קיים. אחרי זה הם יבואו בעניינים היומיומיים שלהם, בין אם זה בפנסיה או בין אם זה באיזשהו עניין צרכני, ויהיה להם עוד איזשהו מושג מסוים. תרשו לי פה לחזק את איתן. כשאני התחלתי לכתוב כלכלה פיננסית, זה היה בשנת 91, מהר מאוד הגעתי לתחום הזה של הפנסיה, שהיה תחום שמאוד עניין אותי, ואני זוכרת שלדעתי קרוב לעשר שנים כתבתי, וידעתי שאני משעממת את קוראי עד מוות. מי עניין אותו? מה זה פנסיה? עכשיו תשמעו, היום גם אתם וכל מי שמסביבכם מתעניינים בפנסיה. פתאום פנסיה שהוא נושא נורא כבד, הפך לנושא חשוב ומעניין. אז הנה, אתה רואה, יצרנו את העניין. האם יש ידע? האם אנשים יכולים לקבל חטא? איפה משקיעים את הפנסיה שלהם בלי ייעוץ? את האמת, גם אני לא זזה בלי ייעוץ. זה סופר מורכב, זיכוי, ניקוי, לך תבין מה קורה שם. אבל לפחות אנשים מתעניינים. אז הנה, אתה יודע, בחינוך הזה עשינו צעד גדול קדימה. זה שאלה אליי. כן. יש תשובה, יש תשובה טכנית נורא פשוטה לעניין הזה. מה השאלה? למה דה מרקר לא בעברית? ובאמת יש הרבה תהורים או פיוריסטים בזה שזה מפריע להם ואפשר להבין את זה. הסיפור נורא פשוט. העסק הזה התחיל בתור חברת אינטרנט. באינטרנט אז, היום יש כבר פטנטים שאפשר לכתוב עברית באינטרנט של שנת 2000, כדי לקבל את העניין, לא יכולת לכתוב בעברית. לא יכולת לכתוב בעברית. אתה יכול לכתוב משהו .com, משהו .col, היית חייב לעשות את זה באנגלית, ואם אתה רוצה לעשות את זה באנגלית ושזה יהיה גם קליט, ומשהו שידבר לצעירים, אז לא היה ברירה, זה היה חייב להיות באותיות לועזיות. היה אפשר לעשות שם עברי באותיות לועזיות. נגיד, אני יודע מה, כלכלה, K-L זה, או כלכליסט, אם אתם רוצים לצורך את זה. זו החלופה שלנו. לעניין הזה. ומעבר לזה, אנחנו כיוונו לקהלים מסוימים, והתפיסה אז, בין אם זה נכון או לא, זה שצריך שם יחסית קצר, ושיהיה באנגלית, ושיהיה קליט, אז המציאו את הוט, והמציאו את יס, והמציאו את עוד שורה ארוכה של דברים. בעולם הזה של אינטרנט, שאתה חושב שאולי יום אחד גם תיקח את המודל שלך, ואולי תפתח אותו בעוד מדינות, ואתה רוצה להיות גלובלי, אז אתה חייב לעשות את זה באותיות לועזיות, ואתה חייב לעשות את זה באנגלית. אתם התחלתם בתור אתר, אולי
נכנסתם לארץ, נכון? זה המיזוג של האתר עם העיתון הקיים, עם הדור הארץ כלכלה הקיים. עכשיו, שאלה, היום יותר עיתונים נמכרים במנוי שהוא רק העיתון או דרך הארץ? אני לא חושבת שיש מספרים על זה, אני לא חושבת שיש מספרים על זה. שקוראים את דמרקר, אחרי שעוברים את השער שיש בו תום של יוסי שריל והכותרת של הארץ או משהו כזה, אז אוטומטית כנראה לאנשים יש דימוי יותר סוציאליסטי לדמרקר. ואז הם קוראים שיש להם דעות פוליטיות שונות, הם מתעניינים בכלכלה, הם יכולים לברוח לגלוב. אז השאלה איפה את מורגים אתה הולך לאיזה מקום חצי מסחרי של בנדלינג של מוצר. כשעשינו את הדבר הזה, אז היה תיאורטית אפשר לעשות זה עצמאית לגמרי, ואחר כך להמשיך להדפיס את הארץ כלכלה, את המדור הרגיל, ואז היה שני מוצרים שונים לחלוטין. היום אתה מקבל את הארץ, ובמקום הארץ כלכלה אתה מקבל את דמרקר. וחוץ מזה, דמרקר הוא עיתון עצמאי, שבתקופות מסוימות, בדילים מסוימים, יכולת גם לקנות אותו באופן עצמאי, אם נורא עצבן אותך הקו הפוליטי. אבל בפרקטיקה של הדברים, זה נמכר בעיקר כחבילה אחת למנויים, ורוב המנויים באמת רוכשים את זה בצורה כזאת. אז יש לא מעט אנשים שקוראים רק את המרקר ומקבלים את כל החבילה ואת הארץ שמים בצד. יש גם אנשים שלא מתעניינים בכלכלה ושמים את דמרקר בצד וקוראים בעיקר את הארץ או גלריה. אבל זה נכון שהיום מבחינה עניינית הוא נמכר בעיקר כחבילה אחת. תפצל את זה, אז אתה תרגיש את הפספסת שלא לקחת את השאר בשביל עוד 10 שקלים. איזה עיתון? של המרקר? הקשר עם הארץ? זה אפילו בניינים נפרדים. לא, אבל איזה, אנחנו לא עוסקים בנושאים פוליטיים במובהק, אתה יודע, יש חלוקת גזרות ברורה בינינו לבין העיתון הכללי. לא, נגיד במה שהיה, המחאה החברתית. אנחנו ב-2003 ו-2004, עד 2005 אגב, ואז עוד היה מדור הארץ כלכלה אגב, עוד לפני דמרקר, באופן מובהק היינו תומכים גדולים של ביבי נתניהו בתור שר אוצר, כמו שאתה יודע, ביבי נתניהו לא אהוד במיוחד בחלק הראשי של הארץ, אז מה? אנחנו בחנו אותו בתפקודו כשר אוצר וכך שפטנו אותו. יש נושאים שהם חופפים, ואז יכול להיות שהם יטופלו בשני המקומות, אבל זה קורה מעט. אנחנו משתדלים שזה לא יקרה. בדיוק מה השאלה, אבל אני יכול לחש, אני יכול לחש. לא, בסדר, אז התשובה היא כזאת. א', את צודקת לחלוטין. את צודקת לחלוטין. דה מרקר נכתב, וזה מבחינת הקוד המחשובי של העניין הזה, נכתב 3 פעמים. הוא נכתב כשהוא קפץ מ 10,000 ל-50,000 משתמשים, ואחר כך עוד פעם שהוא קפץ מ-50,000 ל-200,000 משתמשים, ופעם שלישית שהוא הגיע ל-600,000 משתמשים. וכשהיה צריך לבוא ולעשות את ההשקעה המשמעותית הנוספת, הרביעית, של להכין אותו למיליון משתמשים, לצורך העניין, אז מצאנו את עצמנו במקביל גם בשפיץ של ההתלהבות הראשונה של פייסבוק. קבוצות מסוימות של אנשים שחיפשו בדיוק את החוויה הזאת של להסתכל מי פנוי, מי פנויה וכן הלאה, ופחות את העניין הזה של לכתוב בלוג או פוסט, ויש לא מעט כאלה, לא מצאו עניין לנהל את כל הסיפור של נוכחות אינטרנטית, פעם אחת גם בקפה ופעם אחת גם בזה, והיה לנו איזשהו סוג של שיפט מכאן ולכאן, והתלבטנו עם להשקיע בזה, ואנחנו עדיין מתלבטים עם העניין הזה. לצורך השאלה, הקפה לא התרסק, הוא עדיין מאוד חזק, שם המון אנשים, שם תנועה מאוד משמעותית, הוא מייצר המון המון דפים נצפיים בטראפיק וזה, אבל זה נכון שגרף הגידול שלו הוא לא 45 מעלות, כמו שהוא היה
לפני הפריצה של פייסבוק. כן, עוד שאלות? בבקשה. לא לגמרי ברור לי המבנה. יש עורך לארץ. הוא עורך גם זה באיזושהי צורה קשור לדמרקר או עורך של דמרקר? כן, א', פורמלית כן, מעשית אנחנו מתנהלים כמערכת כמעט נפרדת, שוב אנחנו מנסים לתאם שלא תהיינה חפיפות וכולי, מכיוון שאנחנו עיתון שעוסק בנושאים כלכליים שלא כל כך מעניינים את העיתון הכללי, אז אנחנו פשוט מתנהלים בנפרד, בגדול אלה כן יש נושאים שמקבילים ואז כן יש תיאום. אבל כמובן אנחנו אני חברת הנהלת המערכת ואנחנו כמובן יושבים בישיבות המערכת, אבל זה פשוט יחידה מאוד גדולה שעובדת באופן עצמאי. לא, לא, אל תגזים. לא. לא, לא, זה מה שמירב אמרה. ביום-יום, יותר מביום-יום, העסק מתנהל בפרקטיקה השוטפת שלו כשני עיתונים נפרדים לחלוטין. אלוף לא מתעניין ולא יודע באופן שוטף ביום-יום מה תהיה הכותרת בשער של מחר, שזה נגיד החלטה קלאסית של עורך. אני רוצה רגע חלק. לא, אבל הוא לא לוקח חלק. הוא מתעניין והוא יודע, אבל אתה יודע, גם בגלריה הוא מתעניין והוא יודע, והוא לא יגיד לספר עץ מה לעשות, או אלה הם כן מקרים קיצוניים. אתה יודע, זה הכל יחידות עצמאיות. אנחנו מקרה יחידה יותר גדולה מגלריה, אבל בסוף זה מתנהל בצורה עצמאית. יש לנו עורך שלנו, סמי פרץ עורך את העיתון ואיתן עורך את האתר. ואתה יודע, אני לא חושבת שאלוף, גם אין לו צורך להיות מעורב בהחלטה היומית. הוא כמובן יודע מה תהיה הכותרת. כי זה כמובן מעניין אותה כעורך העיתון. הקשרים היא בשביל למנוע שטויות כמו אותו דבר בדיוק, אותו נושא, כפילויות, בסדר, כל אחד, הרי בסוף זה מגיע אל הצרכן, שהוא אמור לקבוע את הכל, הוא אמור להיות 100%, זה מגיע כחבילה אחת, אז אתה לא רוצה להתפדח ולעשות דברים שהם לא מתאימים, כפילות, הפוך לגמרי, או משהו, אבל הפרקטיקה היומיומית היא ממש עד הבן אדם האחרון, עד המשכתב האחרון של העיתון, בשני בניינים נפרדים, אמנם אחד יד השני וצמודים, וזה מתנהל באופן כמעט עצמאי. לשאלה שלך, אפשר מחר למכור חטיבה אחת, תיקח מה שאתה רוצה למישהו אחר, ולנהל את זה כעסקים נפרדים, בצורה סימלס לחלוטין, מבלי שלא יהיה שום עניין. בטח חיפשתי את המהדורה הזאת. מה דעתך אישית על הרעיון של הפרטה של שלמה מעוז? על הפיטורים של שלמה מעוז? מה דעתך על הפיתורים של שלמה מעוז? דעתי מוזרקים. לא היה לנו פה קו מערכתי. לא, לא. כן. כן, כי לא היה לנו קו מערכתי. זה לא נושא שהוא בליבת האג'נדה, נניח הציבורית. אבל הקטע המעניין שפרסמנו היום בצהריים, הוא תחקיר, אני לא רוצה לקרוא לזה, אבל הלכנו ובדקנו את העניין. ומסתבר שלמה מעוז יכול ליצור קיפוח כמה שהוא רוצה, אבל הוא יושב למעלה מ10 דירקטוריונים שונים. הוא מרוויח מיליון שקלים בשנה? הוא מרוויח מיליון שקלים בשנה רק מאקסלנס, כנראה עוד מיליון שקלים רק מדירקטוריון, אם אתה יושב ראש דירקטוריון בהכשרת היישוב, ואחר כך בעוד וכן הלאה וכן הלאה. זה בן אדם ש... קופח מאוד, אבל מרוויח פי 3 ממך. לא בסדר, כל מה התמונה יותר מורכבת ממה שנראה, וחוץ מזה בסדר, אז יש לו את האופי שלו ואת האמוציות שלו, ולצורך העניין הוא מעלה נושא כבד, ובאמת האם צריך בבנק לאומי להיות יחס של 80-20 לטובת אשכנזים בתפקידי הנהלה במורשי חתימה ומעלה? אתה רוצה להיכנס לעניין הזה? אנחנו באמת נגיע פה לחזרה לספר מראשית, פחות או יותר מבחינת הסיבות. אני חייבת גם להגיד... ברמה העקרונית, הוא עושה את זה הרבה פעמים, וכנראה שגוף שמנסה לשמור על תדמית של שמרנות ואיזשהו סוג של סולידיות שמתבקש מאנשים שמנהלים את הכסף שלך, לא כך נוח לו שהפרונטמן שלו זה איזשהו פצצת אמוציות שלא ברור מה הוא יגיד מחר בבוקר. ואני גם חייבת לציין שאני, התחושה האישית שלי הייתה, אגב, עזבו את הנושא של זכות הדיבור, אני שאלתי את עצמי איך זה שאדם מזרחי, אגב, שלמה מעוז יש לו מבטא מאוד בולט, אז איך זה שאדם מזרחי במעמדו הבכיר ולאור ההצלחה, שכמו שאנחנו שומעים הוא מצליח מאוד, עדיין חש מקופח ומתוסכל. זאת אומרת, אין לי תשובה לזה אגב, אבל זה כן הטריד אותי. האם יש כאן איזושהי בעיה שאנחנו... זה כלפי העדות, הוא לא אמר שהוא... לא, לא, אבל זה ברור שזה בא אצלו במקום אמוציונלי, זה אין ספק. הוא דיבר על זה שהוא קופח בבנק לאומי.
אני, אין לי תשובה כאן אגב, וזה בהחלט הטריד אותי, כי אם יש כאן בעיה שמבעבד מתחת לפני השטח ואנחנו לא רואים אותה. כן, אנחנו, מה, איך הוא פותר בצורה, לא, בטלפון הוא פותר, אני אשאר, באימייל, ב-SMS. כן. שאלה כזה, מתוך דאגה לעתיד העיתון, דה מרקר הוא עיתון מצליח, אבל ידוע שהארץ כן צריך את הארץ, ובכלל העיתונים צריכים את אותו בעלים שיספוג את ההפסדים בסוף היום. האם דה מרקר, אם יעמיסו עליו את כל העלויות, כל העלויות שהוא לא משלם היום, ואת כל היתרון לגודל וכל הדברים האלה, יש לו זכות קיום עם האתר אינטרנט והכל, אבל לא רק דה מרקר. ככל שאני יודעת, קבוצת הארץ היא כנראה קבוצה רווחית. היה מוכן שלם, כמה הוא שלם? 700 מיליון שקל? שווי חברה? כמה זה היה? את האמת? אחלה עסקה. לא יודע, אמרתם שכאילו לא יודעים, אז יכול להיות שהשאלה אם... אני אענה לך את זה ו... אני אמרתם שאני לא יודעים כמה מינויים יש בנפרד. אני אענה לך... לא, לא אמרנו שאנחנו לא יודעים, אנחנו אמרנו שאנחנו יודעים, לא כל מה שאנחנו יודעים בעניין הספציפי הזה, אנחנו נגיד אותו, זו חברה פרטית בסופו של דבר, וגם הגדרתי שאנחנו לא באים מהצד העסקי בכלל, אנחנו מהאקדמיה ולא מהסגל המנהלי. אבל לשאלה שלך, הכניסו משקיע מכיוון שהיסטורית היה לעיתון חובות, ממש, מסגירה של חדשות וכן הלאה, והיה הזדמנות לקבל מחיר מאוד מאוד יפה, ולקחת את זה לבנק ולסגור את החובות, והיום הארץ היא קבוצה שאני חושב שמבחינת חברות התקשורת אולי היחידה, אני לא יודע, יכול להיות שידיעות אחרונות אחרי שהם מכרו את הוט, אז אולי הם גם כן מצב טוב, אבל מצב יוצא דופן חיובי, במובן הזה שאין לה שום חובות בזכות העסקה הזאת, ואגב, בזכות מכירת חברת וואלה, ששליש ממנה היו שייכים לארץ גם כן בעשור האחרון. מה שנכון הוא ששוק העיתונות, ואמרתי את זה בהתחלה, נמצא בנסיגה בכל העולם. הסיפור הוא שהעיתונות המודפסת נמצאת בירידה, העיתונות האלטרנטיבית, אינטרנט, צלולרים, אייפדים, מה שאתה רוצה, נמצאת בעלייה, אבל כמות הכסף בצד המסחרי מפרסום ומנויים שהולכת לאיבוד פה, לא מפוצל במלואה על ידי העלייה של האלטרנטיבה האלקטרונית. אז יש עלייה בקוראים, יש עלייה בהכנסות, אבל אם ההכנסות עולות ככה, הירידה בהכנסות מהצד של איבוד פרסומות ועיבוד של מנויים היא יותר משמעותית. כל גוף מדיה יצטרך להתמודד עם הדבר הזה בעשור הקרוב. זה לא נקודה קנטרנית. לא, לא, זה לא קנטרני בכלל, אני גם עונה לגמרי לעניין. אני חייבת אגב להוסיף שהעסקה שנעשתה, זה בעל המניות עשה, זה לא אנחנו כמובן, שוב אנחנו במערכת, הייתה בהחלט שנויה במחלוקת בעיתון, אבל זה זכותו של בעל המניות, אנחנו לא בעלי מניות. האם יש עוד שאלה אחרונה, לפני שאנחנו נסיים? כן. אני רוצה לשאול שאלה אחרונה למישהו שמעוניין? לא, אם ככה אנחנו מאוד... היה שם עוד מישהו, אבל זה עד קובעת החוקים. אני יכול להתווכח איתך עם העניין, ואתה מדבר מתוך תחושת בטן, ואני אגיד לך דבר אחד. יש לאורך ולכלי תקשורת כמה טוב שהוא לא ירצה לעשות אילוץ אחד. הוא צריך שהקוראים יקראו את הכתבה. אותו דבר בטלוויזיה, בחדשות, הם צריכים שיראו את האייטם. יכול להיות שבערוץ השני יש כרגע איזה כוכב נולד, או יש איזשהו מישהו שר, או אני לא יודע מה. אז כל עורך בכל כלי תקשורת נאלץ לשחק עם העניין הזה, שמצד אחד הוא רוצה להביא חומר חשוב ורלוונטי, מצד אחד, ומצד שני הוא חייב לגרום לך באמת להתעסק עם זה. אם אתה תבוא ותכתוב כותרת של
משהו שארגון מחדש במשפחת ורטיים, אתה תקרא את זה, אתה לא תקרא את זה, תלוי במקרה. אנחנו כל הזמן מתלבטים בין שני הצירים האלה, של אחד הצורך לגרום, למשוך את האנשים, לראות קודם כל את הכותרת, ואחר כך אולי אפילו לקרוא עוד כמה פסקאות, שמשם, hopefully, אנחנו צריכים להמשיך את העבודה ולמשוך את הקורא הלאה, עד שבסופו של דבר אנחנו נביא את העניינים. יש לנו סיפור מעניין, יש לנו סיפור עקרוני, יש לנו סיפור שיש לו השלכות לא רק על הבן אדם הזה, אלא על כל, על, אתה יודע מה, על אלפי חברות במשק שבדיוק הגיעו לשלב שהמייסד המקורי הוא בין 60, 70, 80, והוא בהתלבטות של להעביר לילדים, לא להעביר לילדים, איך להעביר. ידיעה סופר רלוונטית לחצי מהסקטור העסקי בישראל. אתה תעשה טעות ותארוז אותה בצורה לא מעניינת, אף אחד לא יקרא אותה, חבל על כל העבודה. ואנחנו מאוד גאים בבוגרים שלנו שבאים ותורמים מזמנם, ואנחנו מאחלים למי שהסטודנטים בבין הקהל שלנו שיעלו וישכילו ויגיעו רחוק כמותם. ותודה רבה לכולכם על ההשתתפות שלכם. יש לנו עוד הרבה מפגשים ואירועים מעניינים ותוכננים למהלך השנה, ואנחנו מודים לכולכם וערב טוב. תודה רבה. תודה רבה לכם.